עושה ברקוס? מה עושה? וואו, השוער הליטאי מציל. רגע, אבל הפריאן כמעט עושה את השלישי. מה קורה היום לקריית שמונה? תחת לחץ של החלוץ שלך, זה לא יכול להיות ששוער כל כך הרבה ניסיון יעשה דבר כזה. זה על גבול ההזוי. ממש. הוא מצליח לתקן עם הזינוק הזה, אחר כך דיניז מרחיק את הביתה של הפריאת מהקל, כל כך הרבה ניסיון יעשה דבר כזה, זה על גבול ההזוי. ממש. הוא מצליח לתקן עם הזינוק הזה, אחר כך דיניז מרחיק את הביתה של הפריאת מהקל. Hold me close till I get up, time is barely on our side.